שופט הרן פיינשטיין, שלום, תודה שאתה איתנו. האויב הגדול, השטן מטהרן, ציר הרשע. אנחנו מכירים אותם דרך התקשורת השטחית, מהסיסמאות הנבובות. אבל מאחורי כל אלה מסתתרת מעצמה עם היסטוריה מרתקת, תרבות ותפיסת עולם שאף אחד לא טרח ללמד אתכם. ערוץ טוב גאה מאוד להציג את סודות איראן. קורס מרתק ומעמיק עם טובי המומחים בישראל. 12 פרקים מאלפים בהנחיית אלעזר שטורם, עם אליהו יוסיאן, פרופסור דוד פסיג, דוקטור תמר אילם והפרופסור מאיר ליטווק ואחרים. לרכישה עכשיו בקישור כאן מתחת לנגן. כן, נוגה, שוב, במה שלך. כן, לא, השופט פיינשטיין, אנחנו עוסקים ברגע זה בתואר המידות של שופטי בגץ וב... אמצעים לנהל את בחירת הנשיא. ובאמת שהיינו שמחים לשמוע ממך קצת יותר, ללכת אחורה לתחילת המשטר שלנו, ובאמת לדבר על השיטה. כי כמו שאנחנו מבינים, ועורך דין וסולי בהתחלה גם הסביר, ברגע זה, נכון לשישי לעשירי, כשהשופט פוגלמן ימלאו לו 70 ויאלץ לפרוש, אין אף שופט שלא נמצא בניגוד עניינים ויכול לשבת בוועדה, ולכן יש בוועדה רק 6 חברים חוקיים. אז נשאלת השאלה, אם בכלל אפשר למנות בשלב זה נשיא לעליון, והאם ראוי לעשות את זה כשהנושא כל כך שנוי במחלוקת, שיש קריאות גוברות לנשיא עמית למשוך את המועמדות שלו. אז קודם כל שלום. שלום וברכה. התשובה לשתי השאלות שם ברורה לגמרי. אפשר מפני שהם רוצים. האם זה נכון? לא. זה אסור לעשות. אני דיברתי על זה בכמה מקומות, וזה לגמרי לגמרי ברור. כשהשופטים דנים במינוי של נשיאים, הם דנים בחבר שלהם. יתרה מזאת, במקרה הספציפי הזה, הרי ברור מראש מי יבחר. זאת אומרת שבניגוד לסעיף 6א, שאני קורא אותו לא בשבילך, אני יודע שאת יודעת, אבל בשביל המאזינים, כתוב פה במפורש, חבר ועדה יצביע על פי שיקול דעתו, ולא יהיה מחויב להחלטות הגוף שמטעמו הוא חבר בוועדה. לגמרי ברור, שחור לבן, ואני חושב שמה שאני דיברתי על זה ביום שישי, אמרתי שהיה נס בירושלים, שכל השופטים, או 12 שופטים, תראי פה אחד, כל אחד, כמובן, הם לא דיברו אחד עם השני כנראה, אבל איך זה יצא שכל 12 השופטים אמרו שהם מתפטרים. אז ברור, לי ברור חוץ לגמרי. חוץ מעמית שרוצה את התפקיד ואלרון שבינתיים עומד בפרץ. והשופט כן. סולברג שיש מועמדות להיות ממלא מקום. אז 12 שלחו בבת אחת, אני לא יודע אם באופן זהה או לא, ואני מניח לפי הוראות סעיף 6, שהם גם לא דיברו אחד עם השני, אבל תראי, יצא מצב כזה מוזר ומפתיע, שכולם היו באותה דעה שהם לא מועמדים. אגב, זה לא, בכלל לא רלוונטי, מפני שלוועדה יש סמכות לדון עם כל אחד, וגם אם אדם בשלב מסוים הוא מודיע שהוא לא רוצה להיות מועמד, אז זה, אומרים, זה פרלימינרי. את יודעת שיש כלל במשפטים שאומר, נמו דעת כבוד נון הבט. אתה לא יכול לתת את מה שאין לך. ברגע שאחד מהשופטים, אם לא יהיה שופט עמית, מישהו אחר, אם הוא ייבחר כנשיא, וזה אפשרי, לא 100% בטוח שזה יקרה, אבל אם זה יקרה, אז שיוותר על התפקיד שלו. ואז שעם ישראל ידע שיש לנו אדם, שופט, יפה, הגון, אומר חבר'ה, אני התמניתי על ידכם, אבל אני מבטר על התפקיד. בשלב הזה, האמירה הזאת, מבחינה משפטית, אין לה שום משמעות. צריך לחדד את הנקודה הזאת, זה מה שרציתי להגיד קודם בוויכוח עם נוגה, אבל היא דיברה יותר מדי ולא נתנה לי להתייחס. הסיבה שכללי השפיטה, או כללי בתי המשפט למעשה, אוסרים על מועמד להסיר את מועמדותו, עם משום שבמערכות בחירות שונות, לפעמים הדרך להפעיל לחץ, לחץ פסול, במטרה להביא לתוצאה בבחירות מסוימות, היא ללחוץ על בן אדם להסיר את מועמדותו, ואפילו להציע לו טובת הנאה בתמורה להסרת מועמדותו. הדרך למנוע את הדבר הזה בתפקיד הרגיש של שופט בבית המשפט העליון, שופט בכלל או נשיא בית המשפט העליון, זה ניגש לבן אדם, נגיד לשופט כלשהו, ואומר לו, תקשיב, תסיר את מועמדותך, אני אתן לך תפקיד של יושב ראש דירקטוריון בחברה נורא נורא גדולה. אז הוא יכול להגיד לו, אדוני, אני לא יכול, אני לא מוסמך להסיר את מועמדותי. ולכן כללי השפיטה, צריך לומר, אוסרים על אנשים להסיר את מועמדותם. זה לא בטעות, זה לא מטורלל, כמו שהשמאל עכשיו אומר, איזה רעיון הזוי לכפות על אנשים להגיש את מועמדותם, זה תוכנן כך כדי להגן על תואר התפקיד השיפוטי. אני אוסיף משהו, אגב, לשאלה מכיוון של חוק אחר לגמרי, דיני עבודה.
כל השופטים שממונים יודעים שבעיקרון אפשר למנות אותם לנשיאות, אז נשאלת השאלה, כשעשרה מהם מושכים את המועמדות שלהם בבת אחת בצורה כל כך הפגנתית, אם הם לא למעשה עושים שביתה איטלקית לא חוקית, כי הם לא הכריזו על סכסוך עבודה, ובית המשפט הארצי כבר פסק... הלכת רחוק מדי, אני לא בטוח שמועמדות היא חלק מדיני העבודה בהקשר הזה, אבל ניתן עכשיו לשופט... הם לא עובדים, הם לא ברמה, נכון, הם גם לא עובדים, דיני העבודה לא חלים עליהם, נכון. אין לי תשובה, אני לא יודע, לא בדקתי את העניין, יכול להיות שאת צודקת לך דיני עבודה, אני מודה, אני לא מתמצא בנושא, אבל בוודאי ובוודאי ברור לי שלפי החוק, לפי סעיף 6א, ובאמת לפי הפסיקה והכללים, הרי אסור להודיע מראש מה אתה רוצה, אתה חייב לשקול לגופו של עניין. עכשיו, גם שלושת חברי הוועדה, מה הם עשו? הם הצביעו באופן שלילי. הצבעה שלילית היא הצבעה. זאת אומרת שאנחנו יודעים מראש מה עמדתם, ולא, אין פה שיקול ענייני, אלא יש פה בעצם הצטרפות לקבוצה שלמה, ואני חושב שלפחות, בוא נגיד שכל המועמדים האחרים יכולים להגיד, אני לא רוצה להיות מועמד, אני לא יודע מה המשמעות, אני חושב שהוא לא יכול לעשות את זה, אבל נגיד שכן. אבל אתם חברי הוועדה, אתם שלושה שופטים שאתם קבעתם מראש עמדה, קבעתם עמדה שלילית. אתה יודע, סעיף 18 לחוק העונשין, שאנחנו יודעים שמעשה כולל גם בחדל. זאת אומרת שכשאתה בא ואומר, אני לא, אתה מצביע מראש. אם אתה מצביע מראש, אתה לא עומד בדרישה, שסעיף 6א. טוב, עכשיו השאלה הבאה שלי אליך, השופט פיינשטיין, היא לא מעולם המשפט, אלא דווקא בגלל שאתה שופט בדימוס, מעולם התכלס. כל הפלפולים המשפטיים, אגב, אנחנו אומרים את הדברים, אנחנו רואים את המסך הכתום, אנחנו רואים שהגליל המערבי בדקות האחרונות תחת מתקפה רבתי של האויב, ואנחנו יודעים שגם אתם רואים את הדברים הללו, ואם יהיה מה לדווח תוך כדי, אנחנו נמצא את הדרך לדווח. בינתיים אנחנו רואים שיש מתקפה מאוד גדולה של מה שנשאר מהחיזבאללה על מערב הגליל. נחזור לסוגיה שלנו. האם הנוקדנות המשפטית הזאת, אין קוורום לוועדה בגלל שכל השופטים נגד רצונם הם מועמדים, ולכן כל החלטה של הוועדה תהיה פסולה, וגם יהיה פגם משפטי ביסוד עצם הכינוס שלה, ולכן ההחלטה שלה לא תהיה תקפה? בסוף כל הטענות האלה, כאשר הן נדונות בכל מסגרת משילותית, מנהלית אחרת, מגיעה לפתחו של שופט בבית המשפט העליון. אז האם אנחנו לא קצת משחקים בנדמה לי? כי בסוף השופטים יהנדסו את המהלך כדי להשיג את התוצאה שהם רוצים. התשובה לשאלתך היא נכון. תמיד יימצא הסבר, תמיד תהיה איזה דרך פרשנית כלשהי, מה שנקרא פרשנות נגד המחוקק, אין ספק לגבי התשובה, ואתה צודק דרך אגב בעניין העקרוני, שאנחנו בעת משחקים, סליחה, לא משחקים, מדברים על נושא שהוא לגמרי שולי, בהשוואה למצב, גם של החטופים, וגם של החיילים, וגם של הפצועים. אני, באמת, במלוא הכנות, אני מרגיש קצת, איך אומרים, קצת... לא לעניין שאנחנו אפילו מדברים על נושא המשפטי הזה, מפני שבאמת יש דברים שהם הרבה הרבה יותר חשובים. אבל אנוס על פי הדיבור, אתה ביקשת שאני אתראיין, אז אני מכבד כן. אתכם. אבל באמת, באמת, באמת. עכשיו ככה, לגופה של השאלה, ברור לגמרי שהתשובה תהיה שיש סמכות, וסמוך על החבר'ה, יהיו מספיק נימוקים, ותהיה מספיק התפתלויות וכדומה. אגב, הדוברת שדיברה לפניי, העניין של מה שהיא דיברה על זה, אתה יודע, ווקס פופולי, ווקס דאי, כל המון, כל שדאי, לגבי חבר מושבעים, בצרפת, תקשיב, וזה מאוד מעניין, אני לא ידעתי את זה, למדתי בספרו החדש של דניאל פרידמן, יש שם הדבר שנקרא מועצה חוקתית, שתפקידה לבדוק אם החוקים למשל עומדים, מסתדרים יפה עם החוקה, ומה שהוא כותב בספרו, ואני לא ידעתי, למדתי זה מהספר, שחברי המועצה הזאת אינם משפטנים. הם פוליטיקאים. בדיוק. הם פוליטיקאים. ברור. הם נשיאים, כל הנשיאים לשעבר חברים במועצה החוקתית. כל מי שהגיע לגיל פרישה בסנאט, בבית העליון, חבר אוטומטית במועצה החוקתית. והגוף הזה ממלא את הפונקציה של בג"ץ אצלנו. מגישים אליו עתירות. אבל תראה, הוא כותב שדווקא בספרו, שזה לא חובה שיהיו משפטנים. שיהיו אנשים שאינם משפטנים, וגם אני חושב שזה נכון. מפני שכמו שנאמר קודם, ונאמר בצדק גמור, אנחנו רוצים את העם, אנחנו המשפטנים, בכל הכבוד, ואני כמעט 60 שנה במקצוע הזה, אנחנו לא מייצגים את העם. אנחנו לא מייצגים את הציבור, ואני גם לא יודע מי זה הציבור. אז אני חושב שבאמת צריך שתהיינה, יהיו בחירות של אנשים שאינם משפטנים, אולי מיעוט של משפטנים כדי לעזור טכנית, אבל באמת צריך שאנשים שירשו במועצה כזאת או במעין חבר מושמעים, יהיו אנשים שאינם משפטנים. אגב, לגבי חבר מושבעים, אני מדגיש,
אך ורק בעניין זה, משאני נגד חבר מושבעים, אני למדתי בארצות הברית משפטים, ואני ראיתי הרבה מאוד במשך שנים את הדבר הזה, אני נגד שיטת המושבעים, מסיבה אחת מאוד פשוטה, אין הנמקה. גילטי, נאט גילטי. גילטי, נאט גילטי. אני נגד הרבה. זה מרתק הטענה, זה הדיון הזה חשוב. אבל השופט, הסיבה שאין הנמקה, זה כי בשונה מהשופט, 12 המושבעים או כמה שלא יהיה המושבעים, באמת מייצגים את הציבור. השופט צריך להישען על אמירה של החוק, כי יש פה מסלול מהציבור לחוק, לממשלה, לבית המשפט. אבל ברגע שהכנסת בחזרה את נציגי הציבור ישירות לחדר, הסיבה שהם לא זקוקים להנמקה, זה כי הם מקור הסמכות כשלעצמם. הם אומרים, אני הציבור, והציבור פוסק, שאני רוצה או לא רוצה ואני, להעניש. אני אחדד את זה. שנייה, לפני שעונה השופט פיינשטיין, אני אחדד גם כן את הנקודה של חוסר ההנמקה. אנחנו מצפים מהחלטה מנהלית שתהיה מנומקת, זה גם החוק וגם ההיגיון. אנחנו מצפים גם משופט הגון בערכה הראשונה שיסלול את הדרך לערעור עליו ויסביר למה הוא החליט מה שהוא החליט. כאשר יושב מושבע... אני המלצתי שערערו עליי. אני הרבה פעמים אמרתי, רבותיי, אני תקדימי, אני מבקש את הערערו. סליחה. אוקיי, אז אני אומר, לעומת זאת, המושבע הבודד, אחד מ-12, בחבר מושבעים, שדי בקולו שלו, צריך לומר, כדי לפסול את ההחלטה, כי חברי מושבעים בהליכים פליליים בארצות הברית, גם בצרפת, גם בבריטניה, חייבים להצביע פה אחד בלבד. שדי בקולו שלו, הוא לא חייב הסברים לאף אחד, הוא סלל על ידי בית המשפט להכריע את ההכרעה המוסרית. אתה רואה את העובדות לפניך, אל תכריע עובדתית, תכריע מוסרית, והשיפוט המוסרי של כל פרט ופרט הוא סובייקטיבי לחלוטין, לכן לא ניתן לערער עליו, ולכן גם לא מנמקים אותו. זה הרציונל של שיטת המושבעים. לא, אז בדבר הבא, שיטת המושבעים התחילה הפוך. היו שבעה אנשים שהעידו לטובת הכתר, במשך השנים באנגליה, לאחר הכיבוש הנורמני, ואחר כך זה התהפך שהם היו, יודע, אובייקטיביים כביכול. אבל זו לא הנקודה, אני לא יודע אם יש לך ניסיון. אני, כשלמדתי קרימינולוגיה בניו יורק, יצא לי לראיין כמה פעמים ג'ורורס במסגרת בית הספר לאחר שקיבלו את ההחלטה. וראיתי בבירור לגמרי שהנימוקים היו ממש אמוציונליים. אני לא אגיד לך את צבע האור, לא אגיד לך את המוצא, אבל זה היה ברור לגמרי. זה לא באג, זה פיצ'ר, השופט פיינשטיין. זה לא באג, זה פיצ'ר. ודווקא זאת נקודה מרתקת. כי אני משפטן ואתה משפטן, ונוגה פה מתכחשת להיותה משפטנית, אבל המשפטנית. ודווקא מהמקום הזה אני אומר, מה שתיארת כרגע, ההשפעה של צבע האור, ההשפעה של השיוך הסוציולוגי של המושבע, זה לא באג, זה פיצ'ר. החוקה אומרת שאדם יישפט על ידי חבר מושבעים, peers of jurors, זאת אומרת, אנשים בני מעמדו, המעמד הוא פקטור, הוא אמור להיות ככה. זו לא החלטה שיפוטית. אם זו הייתה החלטה שיפוטית, אוי ואבוי אם צבע האור היה שיקול. אבל זו החלטה מוסרית ולא שיפוטית. ולכן זה לא באג, זה פיצ'ר. אז אני בענווה חולק עליך. אני חושב במפורש, וזה מניסיון אישי, כסטודנטים לקרימינולוגיה היינו מראיינים ג'ורוז, ובאמת ההשפעה הייתה, קודם כל, אתה יודע מה, אולי אם אתה רוצה, הקסם של עורכי הדין על הג'ורוז, שזה לגמרי פסול, ואתה יודע שיש גם אנשים... זה שוחד, זה פלילי כבר, זה כן. ‫בקהל ומחליטים אם הוא לטובתנו או לרעתנו, אתה מכיר את הסיפור, אבל באמת ראיינתי הרבה ג'ורוז, ואין לי ספק שההשפעה לגבי מוצא, לגבי צבע או לגבי הדת, הייתה משמעותית ביותר. אני אומר לך גם כשופט, שישבתי 20 שנה, אני הרגשתי, לא רק הרגשתי חובה, נימקתי. ההבדל ביני ובין השופטים אחרים, שאני 20 שנה לא עברתי אלא פעם אחת 20 עמוד. אני מכועס על עצמי, כתבתי 21 עמוד, אבל זה בזה נדיר. אז זהו, זה בהחלט נדיר וזה גם חיוני. שקראתי, לא הבנתי שום דבר. נכון, לא, וצריך לומר, זה מסך עשן. לפני סיום השופט פיינשטיין, יש נקודה אחת מבין ששת הקריטריונים שהמשפטנית המלומדת נוגה כתבה לגבי ההתאמה של מועמד לתפקיד נשיא בית המשפט העליון, שבמשך כל השעה וחצי האחרונות מיעטנו לדבר עליו, ואני רוצה להקדיש את יתרת השיחה, והוא הסובייקטיביות הרצויה של השופט, משוא הפנים הרצוי שלו ביחס למדינת ישראל. אנחנו רואים את שופטי העליון, כאשר הם דנים בסוגיות של דין בינלאומי, חובשים משום מה את הכובע, אנחנו נטולי פניות, אנחנו מהאום, אנחנו נשפוט את מדינת ישראל כאילו אנחנו לא חלק ממנה. אמירה שיכולה להיות מובנת אם הם רואים את תפקידם כדי להגן אליה באמצעות עקרון המשלימות. בפועל הרבה פעמים הם עושים את ההפך, וזה כאילו הם מכוונים אל איזה ג'וב בבית המשפט בהאג במקום לשרת את האזרחים שבחרו בהם. אתה יכול לומר כמה מילים על הדבר הזה? מה מצופה משופט בהקשר הזה? אתה צודק לגמרי, ואני באמת חושב, ואני חושב שפעם אמרתי לך קריטריון המרכזי בעתירות המנהליות, המדיניות, הפוליטיות שבצערי בית המשפט הרמה, באמת זה החשש
או הניסיון להיות, איך אומרים, beautiful people כלפי בית המשפט בהאג. ואני חושב למשל, יש פסק דין, כמה פסקי דין שזה כל כך ברור וזורק לשמיים, אני לא אגיד שמות כדי, אתה יודע, אני לא אוהב להגיד שמות, אבל ברור לגמרי שיש פה שיקול שהוא חיצוני לשיקולים משפטיים טהורים. כמו שפרופסור פרידמן מגדיר את זה, פסיקה בניגוד למחוקק. כאשר אתה בא ומפרש עם הצצה לכיוון הג, אתה לא פוסק בדיוק לפי החוק. אני מסכים איתך ב-100%. זה חוסר הבנה, אגב, של קונספט הריבונות, שכל הפואנטה של לעולם לא עוד, וכל הפואנטה של ריבונות, זה שהיא מהווה איזשהו סוג של מחסום בינינו ובין העולם החיצון. ואני מחזיקה את הצבא כדי לוודא שאף אחד לא יכול לבוא לקחת אותי ולהעמיד אותי לדין בבית משפט שלא אני בחרתי. כשהשופטים מבקשים להכניס לכאן חקיקה אחרת, הם למעשה מנקבים חורים במעטה הריבונות שנועד להגן עלינו מפני האנטישמיות בחוץ. ובואו נהיה ישרים עם עצמנו, יש כזו. אז זה מחבר אותנו בחזרה לא רק באמת לשאלת הציות לחוק, אלא גם, זה לא רק שאלה של נייטרליות מול המדינה. זה גם שאלה של האופי היהודי והדמוקרטי של מדינת ישראל. בצורה מאוד מאוד מובהקת, שופטים שמכניסים לפה חוק חיצוני, פוגעים בשני הדברים. כי החוק הזה, שלא אנחנו קבענו, הוא לא דמוקרטי, והאיום הזה שהם מכניסים לכאן, הוא אנטישמי במובהק. כן. הצטרפתי לדברייך ב-100%, רק אני אדגיש דבר אחד, ואני חושב שזה ברור לגמרי, שאם את מחפשת אובייקטיביות בבית הדין להאג, אז כתב שופט אנגלי, שזה מזכיר לו מה זה צדק, זה אדם עיוור בחדר חשוך, מחפש כובע שחור שלא נמצא שם. ככה הוא הגדיר את הצדק. יפה. משהו כזה, כן. כן, אוקיי. השופט, אני חושב שאני אמץ את המטבע הלשון הזו, השופט ארן פיינשטיין, תודה רבה שהיית איתנו. שיהיה שנה טובה ורק בריאות, ושיחזרו כולם בשלום. יחזרו כולם, ושננצח את האויב. אנחנו רוצים קודם כל לפתוח בדיבור על היחידה, אותו מועדון של ערוץ טוב, שיאפשר לכולנו להיפגש. לא רק אנחנו איתכם, ולא רק המרואיינים המדהימים שלנו איתכם, אלא גם ביניכם לבין עצמכם, וליצור פה איזשהו דיאלוג שהוא בנוי על דיון מעמיק, שאלות, תשובות, ליבון, ומתוך כך נבנה ביחד עתיד הרבה הרבה יותר טוב. למדינת ישראל. ולכן זה מאוד חשוב שלא נשאר רק מאחורי המסכים. אנחנו כאן, אתם שם, להיכנס, להצטרף ליחידה, להצטרף למועדון הזה, זה מאוד מאוד חשוב.